שלום, הנושא שלנו הוא בקשות ניטרול והשלמה. יש להבדיל בין בקשת שינוי לבקשות ניטרול והשלמה. בקשת שינוי מגישים כאשר ידוע על שינוי במשימה כמו שינוי תכנון או שינוי מועד במהלך תקופת הביצוע לפני שמגיעים לתקופת הדיווח. לעומת זאת, בקשות ניטרול והשלמה מגישים במועד דיווח ביצוע על אבני הדרך של המדד או על שלב התארגנות. ניטרול, המדווח מבקש שאבן הדרך או שלב ההתארגנות לא ייכלל בחישוב הכולל. השלמה, המדווח מבקש שהדיווח יחשב כדיווח מלא או השלמה לאחוז מסוים. אז, איך מגישים בקשת ניטרול או השלמה? במסך ביצוע, מסמנים את אבן הדרך או שלב ההתארגנות שעליהם רוצים לדווח, השורה תסומן בצבע אפור. לאחר מכן, לוחצים על דיווח מורחב, בתפריט הפעולות הממוקם מעל הכותרת בצד שמאל. במסך דיווח מורחב שנפתח, מזינים את הדיווח הרצוי, אם ישנו, ומסמנים את סוג הבקשה, ניטרול או השלמה. לכל פריט שהוגשה לגביו בקשה של ניטרול או השלמה יש חובה לדווח חסם. לאחר שמירת הנתונים, הציון של המשימה יתעדכן בהתאם לבקשה. במידה והבקשה לא תאושר על ידי המנהל, הציון יתעדכן בהתאם להחלטתו. בבקשת השלמה ניתן לציין לאיזה אחוז ביצוע מבקשים להשלים את אבן הדרך של המדד הכמותי, במדד מוחלט או שלב ההתארגנות לא יוצג אחוז השלמה. איך יודעים אם הציון כבר אושר? כל עוד הציון לא אושר, יופיע לידו סימון הערה בצבע כתום. לאחר אישור הציון, סימון זה לא יופיע. עד כאן בינתיים, בהצלחה.